אמרתי לנהג, אמרתי לו just together, כאילו תשאיר אותנו רק ביחד. אמר לי בטח, בטח, ובאמת נשארנו ביחד. הולכות לפעמים היינו מבקשות ללכת לחילוץ עצמות, להניע את הגוף. הם היו אומרים לי, אם את הולכת לסלון, תגידי לי שאת הולכת. עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. בגלל שהגם כל הזמן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חן ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת, כדי לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם.